איתנו מתנדבת בשם עירית. עירית. כבוד הרב, קודם כל תודה על הזכות, ביקשתי לעלות לשידור, ואתה בטח לא יודע למה. בבקשה, עירית, ככה אמרו לי, ההפקה, מה שמצווים אותי אני עושה. טוב, קודם כל כמתנדבת בעמותת לב של ילד, כן. והמשפט הנותן בשמחה, שמחה שכרו, הציטוט הזה ממש נכתב עליך, כבוד הרב הצדיק. כאחת שרואה מקרוב וחובה את המערכת הענקית הזאת, ממש מפעל של חסד, נתינת אור, תקווה בלב כל הפונים, אם זה על ידי כבוד הרב, אם זה על ידי עובדי העמותה, המתנדבים, מקטן ועד גדול, בכזאת מסירות נפש למען עם ישראל, זה פשוט מרגש אותי, ומצאתי לנכון להגיד לך תודה, לך ולרעייתך הרבנית, על מפעל חסד, שבאמת מגיע לך לקבל את פרס ישראל, ולהדליק משואה ביום העצמאות, כי אתה מקרב לבבות, אתה מסייע לאנשים, הפעילות הבלתי נתפסת שלך, שאתה מייעץ לאנשים ברמה הרגשית והנפשית, ובמיוחד בחגים, אני כבר לא מדברת על השבתות, שאתה עוזר במתן אוכל, בסיוע למשפחות נזקקות, יתומים, אלמנות, ועכשיו אנחנו לפני פסח, אז צריך קמחא דפסחא, חשוב מאוד לחזק את המאזינים, אנחנו עם יוקר מחיה מטורף, אם אתה מסתכל על הדלק שאתה נוסע 7 שקל לליטר, יש אנשים שאין להם איך להדליק חימום, איך לאכול בשבת, איך לחגוג את פורים, ואני רוצה גם להגיד לך תודה על החיבוק הבלתי פוסק לעדה האתיופית. אני חושבת שאתה בין הרבנים היחידים בארץ שדואג להם, ואני יודעת מהחברים שלי באזור נתניה שתרמת ספר תורה לבית כנסת שלהם. נכון. אתה עושה כל כך הרבה חסדים, הכל במסירות נפש, ומצאתי לנכון לעלות לשידור, להגיד לך תודה, תודה שאתה שליח בורא עולם לאותם יתומים, אלמנות ונזקקים, לאותם אנשים שצריכים ייעוצים, לאותם חגים, לאותם שבתות. אתה כל המשפחה שלך מתנדבת שם, ואני רציתי להגיד לך תודה. כן ירבו צדיקים כמוך בעולם, בזכות אנשים כמוך כבוד הרב, אנחנו קמים לעולם עם שמש בכיסים, לעולם טוב יותר, והצדקה הזאת כל כך חשובה בזמנים קשים כאלה. גברת עירית, את מרגשת אותי מאוד עד כדי דמעות, אבל את יודעת מה, אני רוצה לספר פה משהו, משהו שאנשים קצת לא יודעים, וזה לא בגלל משהו שאני מנפנף בזה, עד כדי כך שאני מתבייש אולי לומר את זה מעל גלי היתר, אבל אני מגיע לכאן, כמובן לאולפן, דווקא עם הרכב של אשתי, כי הרכב של אשתי הוא, איך קוראים לזה? הייבריד, חשמלי. והוא פשוט צורך פחות דלק מאשר לרכב שלי, שהוא ישן וצורך הרבה דלק. כדי כמובן להגיע לפה, ואני אומר עם הכסף הזה, עוד אדם בישראל יאכל אוכל ויהיה לו במקרר, אני אהיה שמח. זה השכר שלי, שאני רואה יהודי אחר, לא משנה מהו, מיהו, אם הוא דתי או לא דתי, אין אצלי את הדברים האלה בכלל. אני לא מכיר את המושג הזה בכלל, זה לא בלקסיקון שלי בכלל. עצם העובדה שאני יודע שיהודי ייכנס לחג הפסח או במשך כל השנה, יהיה לו אור בעיניים, יהיה לו אוכל, דיינו, זה מה שמעניין אותי. זה הדבר היחידי שמעניין אותי. כבוד הרב, אתה סמל ודוגמה למפעל חסד, שאני אומרת בכנות, צריך לסייע, צריך להביא עוד מתנדבים, כי אני רואה איזה עבודת חסד אתם עושים. אני רוצה לפנות לשר חילי טרופר, אתה ראוי לקבל את פרס ישראל, אתה ראוי להדליק משואה, אתה סמל לערבות הדדית, לאהבת חינם, לקירוב לבבות, אתה בעצם צו פיוס בין
החברות והשכבות השונות בחברה הישראלית, ועל כך אתה ראוי. והיה חשוב לי לבוא ולהגיד לכל המאזינים, חברים, בואו, כולנו נירתם, כל אחד כמה שיש לו, דין פרוטה כדין מאה. נכון. לעזור לאותן משפחות נזקקות, יתומים ואלמנות. פסח בדרך, את פורים עשיתם מבצע מדהים, שלא נדבר על השבתות, איך אתם נוסעים עם הרכב ומחלקים אוכל. רעייתך, אתה, הילדים והמתנדבים המדהימים שיש לכם בעמותה, משמיים תבורכו. תודה רבה. חשוב להגיד לך תודה. תודה רבה לך, תודה רבה לך. תשמעי, את מרגשת את כולנו, ממש אני מודה לך. באמת אני הולכת לפנות לשר חילי טרופר, שהוא באמת שר שצריך לשכפל אותו, שהוא מסייע רבות לכולם, והוא סמל ודוגמה, ואני הולכת לכתוב לו עליך, כי אתה ראוי, אתה ורעייתך הם סמל ודוגמה, שליחי בורא עולם, משמיים תבורכו. תודה רבה לך שעלית לשידור. בוא נפתח את הכיס, בוא נפתח את הלב. תודה רבה. כולנו כאיש אחד בלב אחד. אני ממש מודה לך, ברכה והצלחה.